אשאל אתכם שאלה. מי שלומד אנגלית קוראים לו בן אנגלית. מי שלומד, אני יודע, נגרות קוראים לו בן עץ. מה אבא שלך היה בובה? בן עץ, זה בן זכוכית. ואם עובד עם כלבים קוראים לו בן כלב. תגיד לי, מה אתה נורמלי? זה שטויות האלה. בן סוס, בן ארנבות, מה אתה רציני, אתה השתגעת? אחד יעבוד באינסטלציה, יגידו זה בן ג'ורה? תגיד לי, מה אתה רציני? מה זה הדברים האלה? איפה שמענו דברים כאלה? אין דבר כזה. היחידי בעולם, רבותיי, שקוראים לו בן תורה. אתם יודעים למה? כי הבן מקבל את הצורה של אמא שלו. מי שלומד תורה מקבל את הצורה של התורה. התורה הופכת את הפנים שלו. תסתכל על האדם. פשט צורה, לבש צורה, הוא נראה אחר. תראו בעל תשובה. הגיע כמו הרקולס. כולו נראה כמו, אני לא יודע מה, מהמזיקים יוצא מהעיניים שלו. היה עבריין, היה בלגניסט, היה זה. לא תמיד, אבל יש כאלה. אתה רואה אותו פתאום בישיבה. איך סיפר פעם הרב לסרי, השם ישמור אותו. אומר, היה איזה אחד עבריין בבת ים. אומר, למה קוראים לזה בת ים? ראשי תיבות, בת ים, בוא תרד, יש מכות. אז זה בת ים, אומר, שם הבלגנים. אז היה שם מלא עבריינים, משתוללים, עושים בלגנים. אז היה איזה עבריין אחד. אז הרב לסרי אומר, אתה רוצה לראות בגר זאב עם כבש? מה קרה? הוא אומר, אחד הוא יושב. היה איזה עבריין אחד, עבריין גדול, חזר בתשובה. אז בא איזה מישהו, אומר לו, מי זה? אני לא עושה, ההוא, ההוא. הוא עבר בדיוק, הוא נתקל בו, אז הוא אומר לו, מחילה. אז הוא אומר, זה שאמר לך מחילה, אתה רואה? אם פעם היית רואה אותו, היית צריך לחפש מחילה להתחבות בפנים, שלמה לא יקבור אותך לפני זה. זה היה מתרוב על כל המוח. אז הוא אומר, אתה רוצה לראות גר זאב עם כבש? אתה רואה את שני אלו יושבים שם, זה העבריין הזה, זה... זה שאתה רואה אותו שם ביחד עם ההוא, זה השוטר שרדף אחריו וזה העבריין. אז היום הם עומדים חברותה, אבל זה בגר זאב עם כבש. מי יכול לעשות דבר כזה? תגידו לי, עוד חוכמה בעולם שמישהו ילמד הנדסה וישתנה לו הראש, ובגלל זה יפסיק לעשן סמים, בגלל זה יפסיק לאיים על הבריות, בגלל זה יקבל פתאום יופי יפית מבני אדם וצקחן בשפתותיך. תראו לי חוכמה שמשנה את האדם. חוכמת אדם תאיר פניו.